לא, הפעם זה מעל Z7. מעל Z7, y ועוד z שווה ל-4, x ועוד 4y ועוד z שווה ל-2. מה? 5. 0, 1, 1, 4, 1, 4, 1, 2. שקט. אני מבצע R1 מוחלף עם R2, מקבל 1, 4, 1, 2, 0, 1, 1, 4. יש לי שאלה טכנית, אני לא יכול להגיד, אני מופיע לי ככה, y ועוד z שווה ל-4, ו-x ועוד 4, y ועוד z שווה ל-2, אני לא יכול להפוך את זה ישר? אני קיבלתי את זה ככה, אני הופך את זה אחרי זה. אני הופך את זה כשלב ראשון בדירוג. קיבלתי מדרגה, זה מדורגת. לא, לאו דווקא, ממש לא. לא, רגע. בסדר. אוקיי, מה עכשיו? מה? זה מדורגת. אלה מקדמים, אלה מובילים. לכן, מה קיבלנו? אין לנו שורת סתירה. אין שורת סתירה. x ו-y מובילים, אבל z חופשי. לכן יש יותר מפתרון אחד. אוקיי. רק רגע, אני רוצה לעשות שינוי אחד ברשותכם. לא, אני רוצה כדי ללמד משהו. שינוי אחד. השינוי הוא להחליף פה, לשים 2. זה הכל. זה לא משנה לנו כמעט כלום בפתרון, אבל זה יכריח אותנו לעשות משהו. זה הכל. איפה שינית ל-2 במקום מה? 2, 2, 2. במקום ה-0, 0, 1 יהיה 0, 2. אוקיי, רגע. x ו-y מובילים, אבל z חופשי, לכן יש יותר מפתרון אחד. מה אני עושה? דבר ראשון, לכן z יקבל ערך פרמטרי z שווה ל-t. איפה t? ב-z7, יופי. זאת אומרת, t במקום לקבל מה שעשינו בדרך כלל, שהוא קיבל אינסוף ערכים, במעל שדה סופי אני מקבל מספר סופי של ערכים. זאת אומרת, t מקבל אוקיי. אז עכשיו נחשב את הפתרונות. אז מה אני מקבל? אני רק רושם x ועוד 4y ועוד z שווה ל-2, 2y ועוד z שווה ל-4 ו-z שווה ל-t. כן. לא, א' יכול להיות ש-y יהיה חופשי או x יהיה חופשי, כלומר עדיין. אז המדרגה תהיה 2 אני אלך. אז y יהיה חופשי. וגם יכול להיות שזה יתחיל בשני ואז x יהיה חופשי. בסדר? מה?
עכשיו ככה, אני רוצה לחלץ את y. אז שני y שווה ל-4 פחות z. רגע, 4 פחות z. פחות אין לי ב-z 7, לכן פחות יהיה, מה יהיה מינוס 1? זה מינוס 1. זה z 7, לא 5. ועוד 6. זאת אומרת, זה יהיה שווה ל-4 ועוד 6 t. עכשיו בואו נעבור ל-t כבר. בסדר? 4 ועוד 6 t, אבל זה שני y. אז למה שווה y? אז לכן y שווה ל-2 ועוד 3t. כן, עכשיו, אילו לא הייתי יכול לצמצם, אילו לא יכולתי לצמצם, הייתי צריך להכפיל פה בהופכי של 2. לא. מי זה ההופכי של 2? למה? לא. 4. למה 4 הוא ההופכי של 2? כי 4 כפול 2 נותן 1. אני אומר, עכשיו הערה. אילו אי אפשר היה לחלק, בקלות ב2, היה צריך להכפיל בחצי. אבל מי הוא חצי ב-Z7? חצי ב-Z7 הוא 4. למה הוא 4? כי 2 כפול 4 שווה ל-1 ב-Z7, נכון? כי זה שווה ל-8 שווה ל-1. שווה ל-1, אז מה זה אומר? זה אומר ש4 הוא זה שהופך את 2. כי קיבלת 2 כפול 4 שווה 1. כי 2 כפול 4 נתן 1. אבל זה לא הפוך של חצי. למה חצי לא 14? למה חצי לא 14 ב-Z7? עוד פעם, 14 זה 0 ב-Z7. אתה צריך מישהו שתכפיל אותו ב2 ותקבל 1, זה חצי. זה המשמעות של חצי. מה המשמעות של חצי? המספר שאם תכפיל אותו שתכפיל 2, בוא תקבל 1. במקרה הזה זה היה 4. אז הייתי צריך, אז במקום להכפיל בחצי, הייתי צריך להכפיל ב4. אתה יכול לרשום מה היה צריך, מתי היית מכפיל בחצי לתת דוגמה? אז הנה, אז פה נגיד, אני אעשה את זה. אז במקום, אז במשוואה שקיבלנו, 2y שווה ל-4 ועוד 6z, 6t, נכפיל ב-4, כן, זה ההופכי של 2, נכון? זה מה שהגענו, זה ההפוך של 2. אני חוזר על אותו תהליך במקום ולא לחלק. כדי להראות איך הייתי עושה אם לא היה לי חלוקה נוחה. אני חוזר לאותו תהליך מפה, אז זה יוצא 2y שווה לזה, אז הייתי מקבל פה 8y שווה 16 ועוד 24t, נכון? נכון, ואז הייתי מקבל y שווה ל-2 ועוד 3. לא, אין מצב, כי זה שדה. אז לכל מספר יש את ההופכי שלו. תמיד אתה תוכל לעשות, זה הרעיון של שדה. הנה, עכשיו הגעת ל-8y, סבבה, אז זה צריך נו. אותה להוראה. תמיד תוכל. אתה יכול להראות מקום נו, אז הנה, זה. של 2 ועוד 3 t נגיד. 2 ועוד 3 זהו, אתה נשאר עם זה, זהו. תגיד, אם זה הזוגי נגיד, זה לא הטוב. אם השדה הזוגי.
אז אין סדר זוגי. אמרנו שזה צריך להיות ראשוני, סדר ראשוני. נכון, אנחנו לא נעבוד מעל משהו זוגי. הייתי יכול גם לחלק בשתיים ולהעמיד כל מספר בנפרד, כל שבר בנפרד. גם. כן. מה עשית שם? במשוואה שקיבלנו 2y. הכפלתי ב4, זה. ואת צמצמתי ב-Z7. כדי להראות את אותו תהליך שעשיתי פה, רק עם הטכניקה של להכפיל בהפוך. זה הכל. המשוואה האחרונה, x ועוד 4y ועוד z שווה ל2. מזה נובע ש-x שווה ל2 פחות z פחות 4y, 2 פחות t פחות 4 כפול 2 ועוד 3t שווה ל... אני עכשיו מחלץ את x, הרי טיפלתי ב-y עכשיו. עכשיו אני צריך למצוא את x. זה המשך התרגיל המשוואה האחרונה. אז x שווה למה? 2 פחות 8 זה מינוס 6. מינוס 6, מינוס t, מינוס 13t, וזה שווה ל1 ועוד t. נכון? לכן הפתרונות בסך הכל x, y, z שווה ל... עכשיו בוא נעשה סדר. t, y זה היה 2 ועוד 3t, וה-x היה 1 ועוד t, וזה שווה ל-1, 2, 0, ועוד t כפול 1, 3, 1, כאשר t שייך ל-z7, נכון? אספתי את כל הפתרונות, את x, y ו-z, הנה המערכת שלי, הנה הפתרון שלי, ו-t שייך ל-z7. זה אומר מה? שלמערכת שלנו יש, למערכת זו, יש 7 פתרונות. 1 לכל ערך של t, t בין 0 ל-6. אם אני רוצה, בואו נפרט את זה פה. 1, 2, 0, פתרון הראשון. הפתרון השני הוא 2, 5, 1. אחרי זה פעמיים זה 3. מה הבא בתור? זה 8 זה 1, 3. לא 3, 2. 3, 1, 2. פשוט אני מציב עבור ה-t ומחשב. 4 זה יוצא מה? לא, זה t שווה 0. זה t שווה 1. t שווה ל-2. t שווה 3. t שווה 4. t שווה 5. ו-t שווה 6. אוקיי, בואו נראה t שווה 3. t שווה 3 נותן לי 4, 11 זה גם 4, ו-3. מה? זה הפתרונות. אני מציב 0, 1, 2, 3 עד 6. ב-t. אני מציב ב-t. עכשיו את הערכים. 0, 1, 2, 3, 4 עד 6. t שווה ל-4 נותן לי 5, רגע, 0 ו-4, הלאה, 6, 2 ועוד
15, 17 זה 3, ופה 5, ואחרון חביב זה 0, 6, למה 6? 6, 18, 20 זה באמת 6 ו-6. זאת אומרת, זה קבוצת הפתרונות עבור המערכת הזאת. נכון? את מה? את מה? את זה? מה, את זה? הצבתי את X, הוצאתי את X מהתהליך. מה? ואז הצבתי את זה הכל. את Z ואת Y וקיבלתי. באופן כללי, מספר הפתרונות של מערכת משוואות מעל שדה סופי הוא, אבל לא סתם, אני רוצה גם את המספר שלו, הוא n בחזקת a, כאשר מה? כאשר n הוא גודל השדה ו-a הוא מספר המשתנים החופשיים. לדוגמה, אם הייתה לנו מערכת עם שני משתנים חופשיים מעל Z7, כמה פתרונות היו לנו? 49. למה? כי לראשון היו 7 אפשרויות, ולשני היו 7 אפשרויות, 7 כפול 7. לדוגמה, למערכת עם שני משתנים חופשיים מעל Z7 יהיו 7 בריבוע שווה 49 פתרונות. מה? פה היה 1, לכן היה 7. בדוגמה שלנו היה משתנה חופשי 1, ולכן קיבלנו בדיוק, כן.